רוצים שהמיינקראפט שלכם יראה כמו בטריילר של מיינקראפט ולא ככה? אז זה מה שאתם צריכים לעשות. תיכנסו לגוגל ותכתבו אופטיפיין. אוקיי, תיכנסו לאתר הראשון. תלחצו על דאונלואוד. עוד פעם דאונלואוד. לחכות 5 שניות ואז ללחוץ על סקיפ. עוד פעם דאונלואוד. תיכנסו לאתר הראשון. תיכנסו לאתר הראשון. תלחצו על דאונלואוד. תבחרו את הגרסה שאתם רוצים. תיכנסו לאתר שאני נכנס אליו. תבחרו את הגרסה שאתם רוצים. תבחרו אופטיפיין. תלחצו על דאונלואוד. אוקיי, עכשיו תפתחו את האופטיפיין. תלחצו אינסטול. ותלחצו אוקיי. עכשיו תיכנסו למיינקראפט ותוודאו שיש לכם גרסה בשם אופטיפיין. אוקיי, עכשיו תיכנסו לאופשנס, תיכנסו לריסורס פק, ואז תיכנסו לאופן פק פולדר, ואז תשימו שם את שתי הטקסטורות שהורדתם. אוקיי, עכשיו תיכנסו לאופשנס, לוידאו סטינגס, לשיידרס פולדר, ואז תשימו שם את התיקייה של השיידרס. תעשו סאב ולייק ויאללה ביי.